היי מוטי, בוקר אור, 14.9.2014, עמיחי דזמן, גיל טוריאל. אהלן מוטי. הבתים בפרדייז אקרס, איזה אזור מהמם, איזה אזור. אגם יפהפה, העצים קצת מסתירים אותו, אבל מאוד יפה. יש פה התחלות, זה בית אחד. ופה אפשר לראות כבר שהיסודות מוכנים, הבית השני. זה בית אחד, הנה היסודות של הבית השני. פה יהיה הבית השלישי בצד השני מאחורה. מאחורה יהיה הבית השלישי. אותי להערכתי שתי הבתים הללו לקראת סוף נובמבר יהיו בשלבים מאוד מאוד מתקדמים. ופה נראה כבר התחלת בניות, התחלת בנייה של בית מספר 3. האזור מדהים, העסקה מטורפת, הקומס הגיע, CMA הגיע עד 320 אלף דולר. אני לא יודע כמה הבית יהיה שווה בערך, אבל במחיר שאתה קנית אותו, הפערים פשוט מדהימים. עסקה מדהימה, אזור נהדר, חלפנו כרגע על הרבה מאוד מלונות, מרכזי קניות, הכל ברגל. פשוט מדהים, יופי של עסקה, אני מקווה שתהנה, תהיה מרוצה. גיל טוריאל, עמיחי דזמן, המון המון תודה רבה. פרדייז אקרס, בעיר הובר. שיהיה לכולם בהצלחה.